מה הזיכרון הכי שאתה זוכר מאופרה? משהו שהכי... לא יודע, יש לך איזה לחלוק איתנו איזה זיכרון מאופרה חזה? כן, יש לי הרבה זיכרונות, כי עבדנו יחד וגם הסתובבתי איתה קצת בעולם בתקופה שבה התחילה להצליח וזה. אז יש לי הרבה זיכרונות והרבה כל מיני רגעים קסומים איתה. הייתה מאוד נחמדה, מאוד מוכשרת, מאוד קריזמטית ומשעשעת. היה לה, אני יכול לספר לכם את הבדיחה הקבועה של אופרה, הייתה לה בדיחה קבועה שהייתה נהגה לספר, שמתאימה... מתאימה תמיד, אבל זה היה סיפור, היא הייתה עושה חיקויים של אישה תימניה שהולכת ברחוב בדיזינגוף ושואלת איזה פולניה, היא הייתה עושה את זה טוב, לא כמוני, היא הייתה עושה את זה מצחיק, היא אומרת לה, איפה זה רחוב דיזינגוף? אז הפולניה הייתה אומרת לה, עם כל הידיים מלאות בשרשראות וטבעות ועגילים וזה, היא אומרת לה, את הולכת ישר, ואחר כך פונה שמאלה, ובינתיים כל השרשראות ככה מסתובבות וזה, ואחר כך ממשיכה ישר וימינה ועד שמאלה. אז התימניה אומרת, תודה רבה. בדיחת אופרה.